תפתח. כמה פעמים אתה חושב שאתה תקלע בדקה? 3. מי לדעתך הכי טוב בקבוצה? נראה לי שג'ון לא. מוכן? יוצא לדעת. מי סופר לי? מי סופר לי? 1. 2. לא! מה זה? יהיה אקסטרה זמן על זה? 6. ספור לי זמנים. שאלה אחרונה. איזה ווינר שאט. זה גבוה בקבוצה, לא? אתה מרגיש? Stop shooting.